אז שלום לכולם, אנחנו עורכים מפגש נוסף בסדרת המפגשים שהעמותה עורכת ומציגה נושאים שהם רלוונטיים לחולי סרטן הערמונית. הפעם המפגש יחד עם מומחה של חברת איזוטופיה, דוקטור חיים גולן, הוא יועץ מדעי לחברת איזוטופיה. הוא ידבר על שתי טכניקות פורצות דרך שפרצו לחיינו נגיד בשנים האחרונות, ובאמת עשו מהפכה בכל הנושא של אבחון וטיפול בסרטן הערמונית. ראוי לציין שהמוצרים שמשמשים את הטכניקות האלה מיוצרים בחברת איזוטופיה, חברה ישראלית שבאמת אפשר להוריד לכבודם את הכובע על המוצרים המעניינים האלה. לאחר סיום דבריו של דוקטור חיים גולן, יהיה אפשר לשאול שאלות ב-QA. QA זה לחצן שהוא על יד הצ'אט. אם תסתכלו למטה, יש לחצן של צ'אט ועל ידו יש לחצן שנקרא Q+A. אז מי שרוצה לשאול שאלות, יכתוב אותם במהלך ההרצאה כשהשאלה עולה. מה שאני מבקש זה לא להעלות שאלות עם נתונים אישיים, יש לי PSA כזה, אובחנתי ככה וככה, שאלות כאלה לא נענות, לא יענו, רק שאלות כלליות בבקשה. לאחר סיום של דבריו של חיים גולן, יש דוקטור אחר שנקרא גולן, דוקטור שי גולן, שהוא המנהל שירותי אורולוגיה אונקולוגית בבית חולים בלינסון, והוא עורך ניסוי מעניין של מתן טיפול בלוטיציום לפני ניתוח להסרת הרמונית. אז הוא יציג בקצרה את הניסוי. ומי שיהיה מעוניין, אז כמובן יכול לבקש ממנו פרטים לאחר מכן באופן אישי. קצת על העמותה, אנחנו, מי שלא מכיר אותנו, אנחנו עמותה שנקראת חיים עם סרטן הערמונית, כמו שאתם רואים ברקע שלי. אנחנו הקמנו את עצמנו בשנת 2008, כשהחזון שלנו והייעוד שלנו זה לתמוך בחולי סרטן הערמונית במידע, לא באופן כספי כמובן, אבל במידע ובהבאת טכנולוגיות חדשות לידיעת הציבור, תמיכה בבני המשפחות וכולי. יש לנו אתר אינטרנט, אתם רואים, אתם לא רואים את השקופית, אני אעלה את השקופית. כן, הנה השקופית שאתם רואים עכשיו היא עם הפרטים שלנו, יש לנו שני אתרי אינטרנט, אתר האינטרנט הכללי שבו יש מידע רב על סרטן הערמונית, וגם בנוסף לזה פורום שאפשר לשאול שאלות ולקבל תשובות ממומחים. בנוסף לזה יש לנו אתר נוסף שנקרא עץ החלטות, עץ החלטות לחולי סרטן הערמונית, שבו בעצם זה מפת דרכים שממפה את הטיפולים האפשריים, את השיקולים לבחירת טיפול, לבחירת בדיקות וכולי. אנחנו כולנו חולים, כולנו, כל פעילי העמותה חולים בסרטן הערמונית, חולים או חלו בסרטן הערמונית, ואנחנו מתנדבים. העמותה פעילותה כמובן עולה כסף, יהיה נחמד אם אנשים יתרמו. אתם רואים בשקף את פרטי החשבון הבנק שלנו. שני משפטים על עצמי, אני מקפיד לספר קצת על עצמי, כי אני חושב שהסיפור שלי יכול להיות השראה להרבה אנשים. אני אובחנתי לפני 20 שנה, בשנת 2001 עם PSA 600, גליסון 8, הרבה גרורות, והייתי במצב פיזי מאוד קשה אז. מערכת הרפואה הקצתה לי מקסימום שנתיים, והנה היום אחרי 20 שנה אני פה במצב טוב, אני יושב ראש העמותה. ה-PSA שלי כיום נושק לאפס, ואני חושב שזו שאיפה של כל חולה סרטן הערמונית, לחיות טוב ולהיות פעיל ויעיל.
וכולי. אני רוצה להגיד תודה לאנשים שטרחו ועמלו על הארגון של האירוע הזה, אסף ליפשיץ שהוא ארגן את הכנס מטעם עמותה, לסיל דרי המופלאה שתמכה ונותנה את כל התמיכה הטכנית, לרופאים שהופיעו בפנינו, דוקטור חיים גולן ודוקטור שי גולן, וכן, זהו. זהו בשלב, זה גם לרינה שמופיע פה ב... עכשיו, חברת איזוטופיה מעוניינת לארח במשרדיה אנשים שעברו טיפול באחד מהמוצרים האלה, בלוטיציום 177, או הדמיה ב-PET-CT-PSMA, מה שאנחנו קוראים, וכדי לשמוע מהם את החוויות שלהם, של חוויות הטיפול שלהם, איך זה השפיע על ההתמודדות שלהם במחלה וכולי. אני אצרף בצ'אט את כתובת המייל של רינה, שאליה ניתן לכתוב על מנת להשתתף במפגש הזה של החולים שעברו טיפול באחד משני המוצרים האלה. אני אצרף אותו גם בצ'אט שיהיה פתוח לכולם, תוכלו להעתיק את כתובת המייל, וגם מאחר והאירוע הזה מוקלט, אז תוכלו לראות את זה גם בהקלטה שנפרסם באתר של העמותה בהמשך. אני רוצה לסיים בברכה המסורתית, PSA נמוך לכולם, PSA נמוך ככל האפשר לכולם, וערב מוצלח. אז דוקטור חיים גולן, בבקשה, הבמה שלך. תודה רבה. אני אעשה את ה... אוקיי. ערב טוב לכולם. נושא ההרצאה שלי אליכם זה רפואה גרעינית, דימות וטיפול בסרטן ההרמונית. כמו שאתם יודעים, רפואה גרעינית היא אחת משיטות הדימות ברפואה, וכיום עם הכנסת המודליטי של PET ו-PET-CT וכמובן גם PET-MRI, רפואה גרעינית הפכה להיות שחקן חשוב בנושא האבחון, ועכשיו גם בטיפול בחולי סרטן. מזה מספר שנים הולכת ועולה המודעות למהפכה שקורית בנושא של טיפול ודימות בסרטן ההרמונית. מי אחראי למהפכה הזאת? ובכן, המהפכה הזאת כולה היא בזכות גילוי של חלבון שנקרא PSMA, ראשי תיבות של Prostate Specific Membrane Antigen, שהוא חלבון שנמצא בממברנה החיצונית של תאי סרטן הפרוסטטה, והוא מבוטא ביתר עד פי אלף בהשוואה למה שקיים בתאי פרוסטטה נורמליים. כמותו על פני התאים עולה כאשר הגליסון סקור עולה, וכאשר מופיע עמידות לסירוס. אחת התכונות המעניינות שיש לחלבון הזה, שהוא בעצם אנזים, זה שכאשר הסובסטרט שלו או איזשהו מעכב נקשר אליו, הוא עובר אינטרנליזציה, דהיינו הצמד של ה-PSMA והחלבון שנקשר אליו, נכנסים לתוך התא ומובהים כמובן לקרבתו של ה-DNA, ואנחנו נראה למה זה חשוב מבחינת הטיפול כמובן.
רק כדי לסבר את העין, ככה בערך נראה ה-PSMA הממברנלי, כאשר מרביתו מחוץ לתא, וחלקו נמצא גם בפנים התא. המיוחד בסיפור עם ה-PSMA זה שניתן לסמן אותו בשני סוגי חומרים רדיואקטיביים או איזוטופיים. האחד לצורכי דימות, כאשר האיזוטופ הוא גליום 68, זה מה שהיה בתחילת הדרך. היום ניתן לסמן אותו גם עם פלואור 18, ואז הוא נקרא FPSMA, אבל בגדול התוצאות די דומות, זה לא אומר שאין שוני ביניהם, יש שוני, ואנחנו נראה תמונה בהמשך, כיצד נראה הפיזור הנורמלי של PSMA גליום 68 ו-PSMA עם פלואור 18. פה מצד ימין אתם רואים תמונת PET-CT של חולה עם סרטן הרמונית וגרורות מרובות בשלד. עכשיו, התמונה הזאת בעצם נותנת לנו אינדיקציה שתאי הגידול מכילים את אותו PSMA ברמה גבוהה. ולכן ניתן יהיה לקשור למעכב של PSMA איזוטופ אחר, במקרה הזה לוטיציום 177, זה לא אומר שלא ניתן לקשור איזוטופים אחרים, אבל במקרה הזה אנחנו נדבר על לוטיציום 177, שהוא איזוטופ קטלני יותר מהגליום 68, משום שהוא פולט פליטת חלקיקים שנקראים חלקיקי בטא, והם מסוגלים להרוג את תאי הסרטן. זאת אומרת, במקרה הזה אפשר להשתמש בביטוי We treat what we see. זאת אומרת, אנחנו מטפלים במה שאנחנו רואים. והשילוב של שתי המודליטיז האלה, של טיפול ודימות, קיבלה את השם Theranostics. דהיינו, תרפי ודיאגנוסטיקה, אבחון עם אותו חומר או עם אותו בעצם, אותו טארגט, אותה מטרה שמבוטאת על פני תאי סרטן ההרמונית. כמובן שיש חומרים אחרים שמסוגלים להתקשר ל-PSMA, ולא רק את אותו גליום PSMA 11 שאנחנו מדברים עליו, או פלואור 18 PSMA שמקבל את המספר 1007. ישנם חומרים נוספים שניתן להשתמש בהם לדימות, כולל אפילו טכנציום, אבל אנחנו במסגרת ההרצאה הזאת אנחנו נדבר על גליום 68 PSMA 11 ואת הלוטיציום נשאיר כרגע להמשך. איך נראה קליטה נורמלית של PSMA 1007 בתמונה הזאת, לעומת PSMA עם גליום 68. אתם רואים בשני המודליטיז יש קליטה רבה בבלוטות רוק, בגליום 68 יש הפרשה מהכליות, קליטה ניכרת בכליות והפרשה לשלפוחית השתן, כמובן שיש קליטה קלה בכבד ובמעי, לעומת זאת ב-PSMA מסומן בפלואור 18, כמעט ואין הפרשה של ה-PSMA מהכליות לשלפוחית השתן, דבר שמאפשר או בעצם מונע הפרעה של הצטברות חומר רדיואקטיבי בשלפוחית, שיכולה להפריע בהסתכלות על הפרוסטטה שנמצאת כמובן סמוך אליה. ה-PSMA במקרה של FPSMA מופרש מהכבד, בעיקר נקלט על ידי הכבד ופחות מופרש לשתן, וזה יתרון גדול כשרוצים להסתכל על שלפוחית השתן, על בלוטת ההרמונית, סליחה. מה השימושים של PSMA? ובכן, כש-PSMA התחיל להיות מפורסם, כמובן שישבו אותו לדימות מקובלת כמו MRI, ובהמשך אנחנו נראה גם ל-CT ומיפוי עצמות, ומסתבר שכאשר מדובר
בהבחנה או בירור של מחלה מקומית בפרוסטטה, אז ל-MRI יש יתרון קל על PSMA, ולכן היום מקובל שכשרוצים להעריך את התפשטות הגידול בבלוטת ההרמונית, מקובל לעשות מולטי פרמטריק MRI, כי הרגישות שלה קצת יותר גבוהה. זה לא אומר שמיפוי PET-CT עם PSMA לא טוב, אבל לאור הנתונים ש-MRI קצת יותר טוב, אז לכן משתמשים ב-MRI. אבל מה לגבי MRI כל גופי לעומת PET-CT עם PSMA? כאן הסיפור הוא אחר, ופה מדובר בעצם ביתרון גדול מאוד ל-PSMA PET-CT בהשוואה ל-MRI כל גופי, ואני לא אלאה אתכם במספרים, אבל ללא ספק יכולת האיתור של מחלה באמצעות PSMA PET-CT הייתה הרבה יותר גבוהה, 71% לעומת MRI שהרגישות שלו הייתה רק 39%. ובכן, זה אומר שניתן להשתמש ב-PSMA גם להערכה של המחלה המקומית וגם להערכה של מחלה מפושטת, במיוחד כאשר מדובר במה שנקרא biochemical recurrence, זאת אומרת, הישנות של עלייה ב-PSA לאחר ניתוח או הקרנה של בלוטת ההרמונית. ופה PSMA, מיפוי PSMA, מדגים יכולות מעולות. ותכף נראה במה המדובר. בגדול, מה הרגישות אם כך של מיפוי עם PSMA? ויש לו תלות לרגישות, התלות היא ברמת PSA בדם. אתם רואים מהטבלה הזו, שכאשר רמת ה-PSA בדם גבוהה משני ננוגרם למיליליטר, הרי ניתן לומר שלמיפוי PET-CT עם PSMA יש רגישות קרובה ל-100% לאיתור מחלה וגרורות. כמובן שהרגישות הזאת יורדת עד לכדי 60%, כאשר רמת ה-PSA יורדת לתחום של ה-0.2 עד 0.5 ננוגרם למיליליטר. רק כדי להמחיש את הרגישות הפנטסטית של PSMA בהשוואה למיפוי עצמות שהיה מקובל. אתם רואים תמונה כל גופית מקדימה ומאחורה של חולה עם מחלה גרורתית, ורואים את הקליטות בשלד במקומות די מועטים. לעומת זאת, כשעושים לאותו חולה מיפוי עם PSMA, פתאום רואים את הפיזור האמיתי של המחלה, משום שמיפוי עצמות יכול להדגים את הפיזור רק בשלד, אבל המיפוי עם PSMA יכול להדגים את הפיזור גם ברקמות הרכות, גם בבלוטות לימפה, גם בריאות מישהו שאל, וכמובן גם בשלד. אז רגישות כזו לעומת מיפוי עצמות, אין מה לדבר שעדיף לעשות מיפוי עם PSMA. וסיפור של מקרה שהיה עם רמת PSA 1 ננוגרם למיליליטר, ועשה מיפוי PET-CT עם PSMA. והייתה קליטה בודדת בבלוטת לימפה קטנה מאוד, קטנה מ-5 מיליליטר, מילימטר, שלמעשה בבדיקת CT רגילה לא היו מדווחים על הבלוטה הזאת כבלוטה חשודה להיותה גרורה של פיזור הסרטן. פה אתם רואים את תמונת הכל גופי בתלת ממד, כשהקליטה הקטנה הזאת, ושימו לב לבהירות של התמונה של ההדגמה של קליטה בבלוטה ברגישות גבוהה. אותו חולה עבר ניתוח והבלוטה הוסרה, וכתוצאה מזה רמת ה-PSA שלו ירדה לכדי 0.07 ננוגרם למיליליטר, כמעט בלתי ניתן להדגמה,
ובעצם נשאר ללא מחלה מטסטטית למשך מספר שנים. זאת אומרת שהמיפוי יכול גם להגדיר האם ניתן לבצע ניתוח כדי להפוך את החולה לקומפליט רמישן בניתוח קצר ופשוט. פה אני חייב להזכיר מאמר ועבודה שהתפרסמה בשנה האחרונה. בעבודה זו עשו השוואה בין מה שנקרא סטנדרט אוף קר, לגבי חולי סרטן ההרמונית, שזה היה סיטי ומיפוי עצמות, לעומת ביצוע מיפוי בודד, PET-CT, עם PSMA. אז התוצאות של 302 חולים שעברו גם וגם, עברו גם סיטי ומיפוי עצמות, וגם PET-CT עם PSMA, והוכח בעבודה זאת ש-PSMA הרבה יותר רגיש, מידת הדיוק של המיפוי הייתה 92% של PSMA, לעומת רק 65% של השילוב CT ומיפוי עצמות. כמובן שהיה לזה אימפקט יותר גבוה על הגישה הטיפולית, והיה פחות התלבטויות לגבי האם הממצא אמיתי או לא, כאשר בפט PSMA היו רק 7% מקרים של התלבטויות, לעומת 23% בשילוב של CT ומיפוי עצמות. בנוסף, מיפוי עם PSMA חושף פחות לקרינה את הנבדקים. ההסכמה בין מפענחים שונים הייתה הרבה יותר גבוהה, ואין תופעות לוואי רציניות שקורות בעקבות מיפוי עם PSMA. כמובן שהפרסום של העבודה הזאת עשתה שינוי מיידי בקרב הקלינאים, שהיום כמובן מעדיפים לשלוח למיפוי PSMA, מאשר להשתמש בשיטה הישנה יותר של CT ומיפוי עצמות. כמובן שהיה לזה ביטוי גם בפרסומים, שבהם הוכיחו שמיפוי עם PET PSMA היה לו השלכה ניכרת בסדר גודל של 28-50% בשינוי התוכנית הטיפולית בעקבות התוצאות של המיפוי. ישנם מספר מאמרים, סיכמתי את המספרים כך שהאימפקט או ההשפעה על ההחלטות לטיפול נעות בין 30-50% מהמקרים. עד כאן זה לנושא הדימות, ואני רוצה לעבור כרגע לנושא הטיפול. אם נסכם לרגע את נושא הדימות, אז אנחנו מדברים על שיטת דימות מדויקת, רגישה מאוד, שיכולה גם לתת דירוג נכון של המחלה בהשוואה לשיטה המקובלת או הקונבנציונלית של CT ומיפוי עצמות, וכמובן יש לה השלכה מיידית על ההחלטות לגבי טיפול רדיואקטיבי במחלה, ולכן אנחנו עוברים לשלב הבא של הטיפול. הטיפול נקרא RLT בקצרה, או רדיו לייגנד תרפי, כאשר הם מציעים אותו היום רק לחולים שהם מטסטטים והגידול עמיד לסירוס. זה מה שנקרא פה metastatic castration resistant prostate cancer. הטיפול נעשה עם איזוטופ שנקרא לוטיציום, לוטיציום 177. למה דווקא לוטיציום נבחר לאיזוטופ לצורכי טיפול? ובכן, אמרתי כבר קודם, הוא פולט קרינת בטא באנרגיה יחסית בינונית, זאת אומרת, הטווח של הקרינה בתוך הרקמה הוא במקסימום 2 מילימטר. זאת אומרת, שקרינה הזאת אינה פוגעת באיברים
בריאים או חיוניים בסמוך לגידול, ובעיקר פוגעת בגידול עצמו. בנוסף לכך שהקרינת בטא היא קרינה שמסוגלת להרוק את הגידול, לוטיציום 177 גם פולט קרינת גמא בשתי אנרגיות, שמאפשרת דימות באמצעות ספקט של פיזור החומר בגוף. בנוסף לזה, מחצית החיים, זאת אומרת, הזמן, זמן הדעיכה של אותו חומר רדיואקטיבי, לוטיציום 177, הוא כשבעה ימים, מה שמאפשר בעצם לתת מינונים לא גבוהים, וגם לשנע את החומר לכל מקום בעולם, בלי לאבד הרבה מהכמות הרדיואקטיבית שהוא מכיל. בנוסף לתכונות הרדיו, רדיואקטיביות שלו, יש לו גם תכונות כימיות שעושות אותו קל לקישור, וזה שיש לו כמובן מחצית חיים של כשבוע, מאפשרת סינתזה ושינוע לכל מקום כמעט בעולם. תמונה זאת שפורסמה ב-2018 בכנס הבינלאומי של האיגוד לרפואה גרעינית האמריקאית, זכה לתמונת השנה. ולמה תמונה זאת זכתה לתמונת השנה? משום ש, אגב, אני מוכרח לציין פה רגע, שהתמונות האלה קיבלתי מפרופסור הופמן מאוסטרליה, וחלק מהשקופיות שאני מציג פה גם, ניתנו לי להצגה ממנו, ואני חייב להזכיר זאת ולהודות לו מעל במה זו. הוא גם שלח לי גרסה משופרת של התמונה הזאת, של תמונות תלת ממד, ואני עובר לשם. אתם רואים את ה... זה בעצם תמונת תלת ממד של המיפוי שנעשה בשמונה חולים מתוך קבוצה של 50, שמדגימה את היכולת הפנטסטית של טיפול בלוטיציום 177 להפוך חולה ממחלה מפושטת עם גרורות בכל מקום אפשרי בשלד, בכבד, בבלוטות לימפה או בשילוב של כל אלה, להפוך אותו מחולה עם מחלה מטסטטית לחולה ב-complete remission. המספרים פה בתחתית כל תמונה, זה PSA לפני טיפול ו-PSA אחרי שני קורסים של טיפול. פה זה היה 967, אחרי שני קורסים של טיפול ירד ל-7. פה 198 ירד ל-0.4. זאת אומרת, פה זה מיפוי עם PSMA לפני טיפול, ופה זה מיפוי עדיין עם PSMA, אבל אחרי טיפול, כדי להראות את תוצאות של הטיפול. מעניין במיוחד המקרה הזה, ואני אגיד לכם גם למה, תכף תראו. המקרה הזה, זה מקרה של מחלה ממוקמת רק בבלוטות לימפה. המקרה הזה טופל בלוטיציום 177 PSMA, ובעצם complete remission אחרי הטיפול, אחרי שני טיפולים כמובן, ומיפויים חוזרים לא הראו שום מחלה שחזרה. חשוב לציין שכל החולים האלה שטופלו, הם הגיעו בעצם לסוף הדרך מבחינת טיפולים אחרים שהוצאו להם. הם כבר עמידים לסירוס, אז כל הטיפולים חוסמי טסטוסטרון כבר לא עזרו להם. טיפולים עם כימותרפיה לא עזרה, מחלה מתקדמת, והם כבר הגיעו כאילו ומיצו את כל האופציות הטיפוליות, ובתמונות האלה שהראיתי לכם קודם, אלה חולים שמיצו את כל האופציות הטיפוליות, ואז ניתן להם הלוטיציום 177. אני חוזר למקרה הזה שאמרתי שהמחלה ממוקמת רק בבלוטות לימפה, משום שבמחלה הזאת
הושג complete remission, זאת אומרת, הפוגה מלאה של המחלה ואי חזרת המחלה, שזה היה מעניין, אבל לא תוך זמן קצר התפרסמה העבודה הזאת, שמדברת על זה שחולים עם מחלה מטסטטית רק בבלוטות לימפה, יש להם סיכוי הישרדות גבוה יותר מחולים שיש להם אפילו גרורה אחת או שתיים בודדות בעצם. לכן מחלה שממוקמת רק לבלוטות לימפה, כנראה יכולת ההחלמה ממנה הרבה יותר גבוהה. כיצד בוחרים את החולים המתאימים לטיפול בלוטיציום PSMA? ובכן, קודם כל, כמובן, החולים חייבים להיות במצב טוב מבחינה תפקודית ומבחינה המטולוגית, מבחינת ספירת דם, המוגלובין וכו'. אבל חשוב יותר להדגיש שבמיפוי עם PSMA חייבים לראות קליטה גבוהה של PSMA באותם גרורות. בוא נראה, האם החולה הזה מתאים לטיפול? ובכן, זה פיזור של גרורות בשלד עם PSMA ברמה מאוד גבוהה. יש מדד שנקרא SUV, ואנחנו רואים שהקליטה היא מסיבית של PSMA. אבל זה לא מספיק, משום שיש מצב שקיימות גרורות שלא קולטות PSMA. ואיך מזהים אותם? מזהים אותם באמצעות מיפוי PET-CT אחר עם חומר שנקרא FDG. פלורו דה אוקסי גלוקוז, מין סוכר מסומן עם פלואור רדיואקטיבי. עכשיו אנחנו רואים במיפוי הזה שיש גרורות בכבד שאינן קולטות PSMA, אבל קולטות FDG, ושאר הגרורות אינן קולטות FDG. זאת אומרת, יש לנו פה מחלה שיש בה גרורות שאינן מבטאות PSMA, כן? וחלק מבטא. כדי לעזור לכם לראות את ההבדל, אז האזורים הצבועים בכחול זה אזורים שקולטים PSMA, והאזורים שקולטים באדום הם האזורים שלא קלטו PSMA, אבל קולטים FDG. חולה מהסוג הזה נקרא חולה שיש בו דיסקורדנס בין PSMA ל-FDG, ולכן בעצם הוא לא מתאים לטיפול עם לוטיציום 177. מי כן מתאים? ובכן, מתאים חולים שיש להם קליטה עם PSMA וללא קליטה בכלל ב-FDG. או שחולים שקולטים עם PSMA וגם קולטים FDG באותה מידה. אלה, החולים האלה יכולים להתאים, נקראים סויטובים. בעוד שאלה שאינם מתאימים והם בקירוב מכלל חולי סרטן הפרוסטטה בין 15-30% מכלל החולים, אז יש כאלה שאין קליטת PSMA בכלל ויש קליטת FDG, או קליטה של PSMA באופן חלקי ו-FDG בחלקים אחרים של המחלה. רק חולה כזה, וזה החולה האידיאלי, חולה שמדגים קליטה מסיבית של PSMA וקליטה יחסית קלושה של FDG. רק חולה כזה יכול ליהנות מתוצאות טובות של טיפול עם PSMA. כיצד ניתן הטיפול? ובכן, הטיפול ניתן במנה של בין 200-240 מילי קירי, בהזרקה דרך הווריד, עד מקסימום של 6 הזרקות, בהפרש של 6 שבועות בין כל זריקה לזריקה. למעשה אין צורך באשפוז, הזריקה ניתנת דרך הווריד, השהיה של מספר שעות בבית החולים, לראות שאין תופעות קשות, כמובן שתייה, והשתנה, 4 שעות של אובזרבציה, ואז החולה הולך הביתה, ובזה מסתיים הטיפול, שהוא יחסית די קל בהשוואה לכימותרפיה.
ובכן, מה היעילות של הטיפול? אלה תוצאות שפורסמו על ידי פרופסור הופמן מאוסטרליה, וזו הקבוצה הראשונה של כ-50 מטופלים שהוא טיפל בהם, במנה יחסית קטנה של 200 מילי קרי, ואתם רואים פה שהמדד לתגובה היה מה הייתה הירידה של PSA לפני הטיפול לעומת אחרי הטיפול. ואנחנו רואים שבקבוצה הזאת שהוא טיפל בהם, 64% מהמטופלים הייתה להם ירידת PSA של למעלה מ-50%. ועוד קבוצה יחסית קטנה שהייתה עם ירידת PSA מתחת ל-50%. בכל מקרה, התוצאות של הטיפול הזה, ותזכרו שזה הם חולים שהיו בתחילה, בסוף דרכם, מבחינת הטיפולים האחרים שהוצאו להם, אז לאלה שהיו להם ירידת PSA מעל 50%, הייתה הערכה בתוחלת החיים הממוצעת של 18 חודש, שזה פנטסטי בהשוואה למה שיכול לקרות בתגובה לטיפולים כימותרפיים, ששם ערך התגובה, או אם הוא פנטסטי, הוא בסדר גודל של 30%. ופה אנחנו מדברים על 64% עם תוחלת חיים שעלתה ב-18 חודש. בממוצע, כשלוקחים את כל החולים, כאלה שהיה להם מעל 50% ומתחת ל-50%, הממוצע של כולם היה כשנה תוספת לתוחלת החיים, לאנשים שאם לא היו מקבלים טיפול, וזו התוצאה של מה שקרה עם האנשים שלא קיבלו טיפול משום שהם לא התאימו לטיפול הזה, תוחלת חיים ממוצעת של 2.5 חודש. 2.5 לעומת שנה או 18 חודש, אני חושב שזה אפקט מדהים של הטיפול. מה מבחינת תופעות לוואי? ובכן, תופעות לוואי קשות, שמדובר על דירוג של תופעות הלוואי, 3 ו-4 זה תופעות לוואי קשות, היו מעטות מאוד. תופעות לוואי קלות היו בעיקר כתוצאה מזה שהחומר מתרכז בבלוטות הרוק, וגורם ליובש בפה. אז אתם רואים שזו התופעה השלטת, 8% היה בדרגה 2, 58% היו בדרגה 1, זאת אומרת דרגה קלה שחולפת עם הזמן. יש לציין שהטיפול יכול לגרום כמובן גם לירידה בתפקוד הכלייתי, לא בצורה דרמטית, כפי שראיתם בתמונה, מאחר והחומר מתרכז גם בכליות. פה אני חייב להציג לכם את המקרה הזה, שמדבר על חולה שהיה לו גרורות בכל מקום בשלד. והייתה מחשבה שחולים שיש להם גרורות בכל השלד, אי אפשר לטפל בהם משום שזה יכול גם לפגוע במח השלד, ולגרום לאנמיה קיצונית, ולכן נמנעו לתת לחולים כאלה טיפול. אבל פה לפנינו מקרה, עם פיזור גרורתי מפושט בשלד, שקיבל 4 טיפולים, ואחרי 4 טיפולים, הוא הגיע למצב הזה של complete remission, זאת אומרת, הפוגה מלאה של המחלה, ממצב של פיזור גרורתי מפושט בכל מקום. הוא קיבל, כמו שאתם רואים פה מהכותרת, הוא קיבל בסך הכל 16 טיפולים בהפרשים של מהטיפול הזה, זה היה אוגוסט 2015, עד אוגוסט 2016 ש-PSA התחיל לעלות, עלה מ-0.03 ל-5.5. פה הוא היה שנה בהפוגה מלאה, ופה התחילו להופיע גרורות מחדש, שוב קיבל 4 טיפולים, הגרורות האלה קטנו מעט, אבל בסך הכל הוא עדיין חי עם מחלה יחסית קטנה, אבל הערכת תוחלת החיים שלו הייתה ב-4 שנים, שזה פנטסטי לחולים שהם בסוף דרכם מבחינת המחלה.
מה חוזה או מה יכול להסביר תגובה טובה לטיפול. אז כמובן, סלקציה טובה, זאת אומרת, חולה שעובר מיפוי עם FDG, לעומת חולה שעובר מיפוי עם PSMA, ורואים שהוא מתאים מבחינת הפיזור והקליטה של FDG ו-PSMA בגרורות, ושלא יהיה מצב של דיסקורדנס עם FDG, זאת אומרת, גרורות שלא קולטות PSMA וקולטות FDG. כמובן שחשוב מאוד שעוצמת הקליטה של PSMA תהיה גבוהה. ככל שהקליטה גבוהה יותר, הסיכוי לתגובה טובה לטיפול גבוה יותר. ועוד מרקר אחד זה רמת PSA ב-12 שבועות אחרי הטיפול. אם יש ירידה מעל 50%, זה סמן טוב לתגובה טובה לטיפול. כמובן שאי אפשר לסיים את ההרצאה בלי להזכיר את העבודה הזאת או את המחקר הזה שעושה רעש גדול היום בעולם, שנקרא ה-Therapy Trial. בעבודה הזאת לקחו חולים שעם מחלה מטסטטית, עמידים לסירוס, שעברו את כל הטיפולים, גם אנטי-אנדרוגנים, גם חברותרפיה בשלב ראשון, זאת אומרת, קיבלו אנזלוטמיד או אבירטרון, וקיבלו גם דוזת אקסל, ועדיין מחלה מתקדמת. פה בשלב הזה הם חולקו לשתי קבוצות. אחת, קבוצה אחת של 200 משתתפים שקיבלו קאבזית אקסל, שזה חמותרפיה שניתנת לכאלה שלא הגיבו לדוזת אקסל, לעומת 200 חולים שקיבלו רק PSMA. אז מבחינת תגובה לטיפול, אלה שקיבלו PSMA היו 66% שהגיבו, לעומת 37% שהגיבו רק לקאבזית אקסל. מבחינת תקופת הפוגה של מחלה ללא התקדמות, היה 49% לעומת 19% בקאבזית אקסל, 49% בלוטיציום לעומת 19%, ותופעות לוואי. תופעות לוואי היו ב-53% באלה שקיבלו קאבזית אקסל, לעומת 33% באלה שקיבלו את הלוטיציום PSMA. עוד נתונים, אתם רואים פה את הגרף של תגובה לטיפול, ופה זה ירידה ברמת PSA, 66% לעומת 37% בקאבזית אקסל. כאשר המדד היה ירידה במעל 50%, זאת אומרת, 66% מאלה שקיבלו לוטיציום, הגיבו בירידת PSA מעל 50%. וטבלה שמראה את ההבדל בתופעות הלוואי, עם לוטיציום, תופעות לוואי בדרגה גבוהה, בגרייד 3 ו-4, היו ממש מעט, בסיכום 33% לעומת 54% בקאבזית אקסל. זאת אומרת, גם מבחינת סבילות לטיפול, הטיפול בלוטיציום היה הרבה יותר קל בהשוואה לטיפול הכימותרפי. בנוסף כמובן לתגובה הטובה יותר. אם נסכם, אז מיפוי PSMA עשה מהפכה בנושא האבחון, וכמובן גם הטיפול בחולי סרטן פרוסטטה. היום יש עבודות שמנסות להעביר את הטיפול בלוטיציום מקו אחרון לקו ראשון, משום שהוכח והעבודות מדברות בעד זה שהטיפול בלוטיציום הוא טוב, עם תגובה מצוינת, וכמובן עם תגובות לוואי וטוקסיות יחסית נמוכות. וכמובן עוד דבר
שיפור בולט באיכות החיים של החולים האלה שטופלו בלוטיציום. תודה לכם, ואני פתוח לשאלות. אוקיי, אז תודה רבה באמת. אני אעבור לשאלות שפה הוצגו במהלך ההרצאה. השאלה הראשונה שאני רואה אותה... בבקשה, אתה שומע? שומעים אותי? אני רואה את השאלות, אני יכול לענות עליהן? כן, כן, בבקשה. האם יש קשר בין רמת גליסטול ומספר טיפולים הנדרשים בלוטיציום? לא בהכרח. לא בהכרח, משום שככל שרמת גליסון עולה, אז גם ביטוי של PSMA עשוי לעלות, ולכן אם הביטוי עולה, אז יכולה להיות דווקא תגובה טובה יותר לטיפול מאשר ברמת גליסון נמוכה. האם PET PSMA קולט גם ברקמת הרמונית רגילה? אז כפי שאמרתי קודם, תא של סרטן הרמונית קולט עד פי אלף יותר בהשוואה לתא נורמלי, ולכן כן אפשר להבדיל בין הרמונית רגילה לתהליך סרטני. האם הטיפול בלוטיציום PSMA טוב גם כשיש גרורות בריאות? בהחלט אין שום מניעה. PSMA, הבנתי שהלוטיציום מורכב מחלקיקים רדיואקטיביים המצופים ב, שאמורים להימשך לגרורות ולחסן אותם. מדוע אם כן, זה לא תמיד קורה. המצופים ב-PSMA, זה עבר צד. כן, לא ראיתי. בסדר. בגדול, אני הסברתי את הנושא של דיסקורדנס, זאת אומרת, שיש אנשים שהטיפול לא יעזור להם, משום שיש מרכיב בגידול גרורות שאינן מציגות PSMA, ועד כ-30% מחולי סרטן הרמונית גרורתי עמיד לסירוס לא ייהנו מהטיפול הזה משום שהם לא מציגים רצפטורים ל-PSMA. מספיק, כן? כאשר לוטיציום טייט, האם תוכל להעריך את יעילות טיפול בקרני אלפא? כאשר לוטיציום לא יעיל, הבנתי. ובכן, יש איזשהם דיווחים ראשוניים שבאותם חולים שכן מציגים רצפטורים ל-PSMA, אבל הם לא מגיבים טוב לטיפול עם לוטיציום PSMA, וחולים כאלה יכולים ליהנות ולהגיב בצורה טובה, כאשר מחליפים את האיזוטופ, מאיזוטופ שפולט בטא לאיזוטופ שפולט אלפא. עדיין התוצאות הן פרלימינריות, כך שאני לא יכול להגיד בוודאות שכן זה עוזר, אבל יש תוצאות מבטיחות, שטיפול באיזוטופים פולטי אלפא יכולים להיות יעילים במקרים שאין תגובה ללוטיציום PSMA. האם יש קונטראינדיקציות לטיפול בלוטיציום? כן, יש קונטראינדיקציות, כמו שאמרתי, חייב להיות פרופיל המטולוגי מתאים, זאת אומרת, כמות מסוימת של המוגלובין, כמות מסוימת של של תאי דם אדומים, תפקוד כלייתי סביר, תפקוד כבדי תקין. יש אינדיקציות למי שמתאים, וכמובן הוא חייב להיות במצב כללי טוב, כי הוא צריך ללכת לשירותים בעצמו ולהתפנות בעצמו מבלי לגרום לזיהום רדיואקטיבי סביבתי. האם טיפול בלוטיציום מתאים גם למי שאין גרורות? אני חושב ששי גולן יוכל לענות על השאלה הזאת לאור המחקר שהוא עושה. טנטטיבית אני אומר שאם אתה מדבר על מחלה ממוקמת לבלוטת ההרמונית, אין לנו מספיק נתונים, אבל תיאורטית זה יכול להיות גם ללא גרורות. אבל המחקרים בנושא הזה הם כרגע בהתאבות, ושי גולן יוכל, דוקטור שי גולן יוכל להרחיב כנראה על הנושא. האם מספר SUV Max נחשב גבוה מספיק לחזות תגובה? משתמשים ב-SUV Max של 20, כדי להגיד שהחולה יכול להתאים לטיפול. אבל שוב, המספרים האלה
הם יכולים גם לרדת ל-10, מקובל היום מעל 20 להציע טיפול. כך שכן, SUV Max הוא אחד הקריטריונים להחלטה על מתן טיפול. טוב, אני חושב שעניתי על כל השאלות. אני מעביר את המיקרופון לאיציק. טוב, אז קודם כל תודה רבה, באמת הייתה הרצאה מעניינת וברורה מאוד, ואני למדתי הרבה, אני מניח שגם היתר, אז באמת תודה רבה. אני ברשותך הייתי רוצה להוסיף שאלה משלי. בבקשה. האם באמת נעשה סריקה של FDG לפני שמחליטים אם ממליצים לבן אדם לעבור טיפול בלוטיציום, או שזה רק תיאורטי? זו ההמלצה. אני יודע שלא בכל מקום עושים את השילוב של שני המיפויים על מנת להחליט אם לתת טיפול או לא לתת טיפול. אני מצטט את פרופסור הופמן, שהוא מבחינתי אורים ותומים בנושא הזה, ואם הוא ממליץ, אז כנראה ש... הוא יודע מה הוא אומר, והתגובה לטיפול תהיה כמובן טובה יותר וממושכת יותר אם החולה נבחר בקפידה. אוקיי, אז באמת תודה עוד פעם, ועכשיו נעבור לדוקטור שי גולן, שהוא יספר לנו על המחקר שהוא עורך, מתן לוטיציום לפני... ניתוח להסרת ההרמונית, אז בבקשה, דוקטור שי גולן. רגע, אני צריך קודם כל לנתק את המסך שלי. רגע, יש פה... בסדר, שומעים אותי? כן. שומע. יופי, אז רק צריך את המסך של דוקטור חיים גולן להעביר אליי איכשהו. אז זהו, אני מנסה לעשות את זה, שנייה. חיים, תלחץ שוב על share screen, אני חושבת שזה יבטל את זה. יופי, מצוין. זהו, אני יצאתי. אוקיי, אז ערב טוב לכולם, מקווה שרואים אותי, יותר חשוב עוד מעט לראות איזה כמה שקופיות, אני אדבר ממש בקצרה, אני מודה לאיצי ולעמותה, ותודה לחברת איזוטופיה, שעוזרת לנו גם במחקר הזה. מישהו רק שיגיד לי שרואים את המצגת שלי, שהיא ממש קצרה. רואים מצוין. אז למעשה, ממש בקצרה, סרטן הרמונית זה מחלה שהולכת ומתקדמת, ולמעשה שני שליש מהתמותה מהמחלה נגרמת ממחלה שהלכה והתקדמה. המטרה שלנו למעשה זה לתפוס את המחלה כמובן כמה שיותר מוקדם, וכשמדובר במחלה ממוקמת בסיכון גבוה, זאת אומרת גליסון 8 ומעלה, לתת טיפול יעיל ככל שניתן, שיוריד את החזרה אחרי הטיפול המקומי, בין אם זה קרינה או בין אם זה ניתוח, כי זה יכול לקרות גם בקרינה וגם בניתוח, ייתן כמה שפחות תופעות לוואי, וכמובן שליטה אונקולוגית וימנע את המעבר למחלה מתקדמת. מה שאתם רואים כאן זה המחקרים העכשוויים שמנסים לשלב טיפולים במחלה מקומית בסיכון גבוה כדי למנוע את התקדמות המחלה. זה הוצאתי מה-NIH, האתר שמרכז את כל המחקרים הפעילים, וזה מראה לכם כמה מאמצים מושקעים. חיים דיבר כבר מספיק על ה-PET-PSMA בארץ מ-2016, למעשה השתמשו בבדיקה, והעיקרון הוא
משתמשים ברצפטור ה-PSMA כדי להדגים את האזורים של סרטן ההרמונית. והיא באמת הבדיקה המדויקת ביותר. אנחנו פרסמנו עבודה בכנס האמריקאי הקודם, שבעצם הראתה כמה הבדיקה רגישה, אבל למרות שהיא סביב 90% רגישות, היא יכולה לפספס עד 10, אפילו 15 בעבודות מסוימות, אחוז מהחולים שיש להם מוקדים קטנים של מחלה. ולכן אנחנו מחפשים טיפול שיהיה אופטימלי וישפר את הסיכוי לריפוי. אני דיבר מספיק על הלוטיציום PSMA ועל המנגנון שלו, ואני אציג לכם את הפרוטוקול של המחקר. חולה הרמונית עם סרטן כמובן בסיכון גבוה מקומי, גליסון 8 ומעלה, מקבלים אצלנו 3 טיפולי לוטיציום בהפרשים של שבועיים, ומקדימים את הניתוח הרובוטי לכריתת ההרמונית. בתקופה הזאת כל החולים מנותרים מבחינת ספירת דם ו-PSA, אנחנו כבר רואים תוצאות מאוד מעניינות של ירידה במחלה מקומית. עלו כאן שאלות לגבי מחלה מקומית, אנחנו רואים ירידה של כ-40% ב-PSA במחלה המקומית. אין נתונים בעולם לגבי זה, ככל הידוע לי. ואז מבוצע הניתוח. זה לא תחליף לניתוח, זה מבוצע עם הניתוח, ו... מה שכבר ראינו, ואלה תמונות אמת, שאתם רואים פה את האזורים הבוהקים, הוורדרדים האלה, הם אזורים שמראים איך החומר, זה לא צילום שנועד להראות את הגידול, אלא זה החומר הפעיל, איך הלוטיציום נקלט באתרי המחלה בהרמונית, תמונות ראשוניות מהמחקר הזה, ועוד יותר מעניין, מטופל שהיה לו קליטה בבלוטת לימפה, מה שאתם רואים כאן זה בלוטת לימפה שקלטה PSMA, כמובן הוא לא חולה גרורתי לעצמות, היה לו קליטה בבלוטות בלבד, וזה עדיין נחשב מקומי מתקדם, ואחרי טיפול הקליטה הזאת פשוט נעלמה או הצטמצמה מאוד. אנחנו הוצאנו בניתוח, הוצאתי את הבלוטה הזאת, והיה שם אפקטים של הרס תאי הגידול בבדיקה הפתולוגית. אחד היתרונות הגדולים של המחקר הזה, שהמטופל לא מאבד אפשרות טיפולית ומקבל טיפול בשלבים. זאת אומרת, אני חוזר לפרוטוקול, הוא מקבל את הטיפול בלוטיציום, כמובן שהכל ממומן במסגרת המחקר, הוא מקבל את הטיפול בלוטיציום, הוא עובר את הניתוח, ובעתיד, אם יהיה צורך, הוא לא מאבד את האפשרות לקבל גם קרינה חיצונית. כי כמו שחיים הסביר, הלוטיציום פועל בטווחים קצרים מאוד, ולא משפיע על האיברים הסמוכים. לכן גם במחקר שלנו אנחנו לא רואים השפעות של הלוטיציום על ההשתנה, או על תפקוד של המעי, וזה אחד היתרונות הגדולים מאוד של המחקר הזה, טיפול בשלבים במחלה האגרסיבית, שאנחנו יודעים שלמעשה חוזרת ומתקדמת באחוז לא מבוטל של מטופלים שמקבלים רק ניתוח או רק קרינה. אני לא יכול להבטיח שום דבר לגבי התוצאות האונקולוגיות ארוכות הטווח, בשביל זה המחקר, אבל לפחות מבחינת תופעות לוואי, לא ראינו עד עכשיו את התופעות שנצפו בחולים הגרורתיים שקיבלו 6 טיפולים, כמו יובש בפה וירידה בספירות הדם. למעשה תופעת הלוואי היחידה במהלך הטיפול שראינו, זה חולשה שנמשכה יומיים שלושה במטופל אחד בלבד. אז זה הנתונים שיש עד עכשיו, אנחנו ממשיכים לגייס, ואנחנו נשמח כמובן, אני אשמח מאוד לדבר עם מטופלים שרוצים לשמוע עוד, זה כבר היה ערב ארוך, אז אני לא הרבה יותר בפרטים,
אבל מבחינתי הטיפול בסרטן הרמונית זה השקפת העולם שלי, זה אמת, זה אדיקות לטיפול, זה לאסוף מידע ולקבל תמיכה, וכאן מספר הטלפון שלי, מי שרוצה לרשום מוזמן לשאלות לגבי המחקר, או באופן כללי מטופלים שיש להם שאלות אחרות על הניתוח עצמו, אני אשמח מאוד לשתף ולתת פרטים נוספים. תודה רבה על ההזדמנות. תודה רבה. אתה רוצה לענות, יש פה איזושהי שאלה, אני חושב שהיא מופנית אליך. האם אין חשש שהלוטיציום ייצור הידבקויות שיקשה על הניתוח? לא, אז זה בדיוק אחת השאלות שתהינו, ועד עכשיו כל המטופלים שעברו את הניתוח, לא היה שום הידבקויות שהפכו את הניתוח לקשה יותר, מורכב יותר, חריג באיזושהי צורה. אנחנו אוספים כמובן את פרטי הפרטים על על הזמנים ועל לא היה שום סיבוך תוך ניתוחי, והתוצאות מאוד מעודדות בהקשר הזה. טוב, אז תודה רבה גם לדוקטור שי גולן. כאמור, מי שמעוניין לשמוע פרטים נוספים ואו להשתתף בניסוי, אז הפרטים מופיעים על המסך. תודה רבה לכולם. אנחנו נשים הקלטה באתר של העמותה, וכל מי שירצה יוכל לראות את זה עוד פעם ואו לשמוע ולאסוף פרטים רלוונטיים בשבילו. תודה רבה, היה ערב נעים ומקצועי, ואוקיי, כל טוב, להתראות באירוע הבא. תודה רבה. תודה רבה לכולם. תודה.